יש! הצלחנו! יש! יאללה, בואו. יאללה, מהר, בוא נביא לברזלית את הקוד השני. נשארו רק עוד 6 קודים ואנחנו מגיעים לצבא. הייתי רוצה לראות את הפנים של עוז כשהוא יגלה שיש לנו את הצבא האמיתי. ילדים חצופים, לא יודעים עם מי יש להם עסק. יואו, זה עבד, הקוד השני נפתח. הצלחנו כבר 2 קודים. ונשארו לנו עוד 6. טוב, למה לייאש? לא לייאש, אבל גם לא יותר מדי להתלהב. יש לנו עוד הרבה עבודה. וגם, אני מתחיל להיות רעב. אנחנו כבר מבינים איך זה עובד. וכבר עוז לא יפריע לנו. ביקשנו מברזלית לנעול את כל השערים כדי שהוא לא יוכל להיכנס. שימו לב, בעוד שעות ספורות המתחם עומד להיהרס. נא לפנות את השטח מיד. אני חוזר, נא לפנות את השטח מיד. טוב, לא נפטרים ממנו כל כך מהר. אתם חושבים שהוא באמת התחיל להרוס את המתחם? עד מחר, בשעה 12:30, הוא לא יכול לעשות כלום. זה אומר שיש לנו בערך 17 שעות. לדעתי, ליתר ביטחון, צריך לשים שמירה. שמירה? רעיון מצוין, אנחנו נשמור, ואתם תמשיכו בביצוע של הקודים. אוקיי, תוכנית טובה. סליחה? למה שרק אתם תשמרו? אפשר להתחלף, פעם אתם, פעם אנחנו. סבבה, מה שתרצי. אני בעד, ואנחנו שומרות ראשונות. אנחנו ראשונות? לא, אני צריך 5 שופלים לפחות. לא פחות מ5, כן, זה מה שדיברנו. מה? כמה? תגיד, אתה צוחק עליי? אני צריך 300 קילו חומר נפץ לפחות, מה פתאום 100? חכה שנייה, יש לי שיחה. תקשיב, חכה רגע על הקו, אל תזוז לשום מקום, בסדר? חכה, אני כבר חוזר לך. כן, בוס. מה קורה? בסדר גמור, הכל בדיוק לפי התוכנית. סופר דופר, אני בדיוק מתארגן על טרקטורים מה טרקטורים? למה אתה לא מטפל בצבא? הם נעלו את השערים, אי אפשר להיכנס. תקשיב, עוז, הלקוח מלמעלה בודק אותנו כל הזמן ואין לו סבלנות. תטפל בצבא הזאת דחוף. אין בעיה, אני מטפל בזה. אני על זה. להתראות. הלו, תקשיב לי טוב. הלו, תקשיב לי טוב, זה... הלו? יאללה, בואו. המצניע את הקוץ ואת הזכוכית, והגודר את גדרו בקוצים, וגדר שנפל לרשות הרבים, והוזקו בהם אחרים, חייב בנזקן. חייב בנזקן, זה דין. ומה זה המצניע את הכוס והזכוכית? לא יודע, זה נשמע כמו מקרה. כן, וגם ההמשך, הגודר גדרו בקוצים וגדר שנפל לרשות הרבים, גם נשמע מקרים. ומה זה המשפט והוסקו בהם אחרים? זה אולי דין? לא נראה לי. הדין פה זה חייב בנזקן. זה נשמע כמו המשך המקרה. שבכל המקרים פה, למישהו נגרם נזק. סבבה, זה היה קל. אם היה פה משהו אמיתי לאכול בכלל היה פגז. אולי נבקש משימי שיכין לנו משהו. לא, זה בסדר, אני כבר לא מורב. זה אתה שם. ספר לי על זה. מה קרה שם? אחד הקטעים ההזויים בחיי. יותר מהקטע שנפלת לביוב בתוך נחל סורק? בתוך מה אתה עומד שם? אין לי מושג. חזרתי הביתה מהחוג מדעים, באמצע השביל הלכתי ריח נורא מסריח. איף, מה זה הסירחון הזה? אחי, זה היה מגעיל ברמות על. איכס. אבוי. לא מאמין שהפלתי לתוך הסירחון הזה. איכס. כדי להגיע לקודים של הצבא, צריך לדעת מי חייב בנזקן. אבל אין לי מושג איך המקרים במשנה קשורים למה שקרה שם. היה שם גדר ליד? לא נראה לי. אחרי שנלמד את המשנה עם האב אמון בטח נבין. אבל השאלה היא,
מה קרה בסיפור? יש לנו רק צד אחד של המקרה. אולי המדריך של החוג מדעים שפך שם חומרים כימיים או משהו. אחי, לא הצלחתי להוריד ממני את הריח הזה כמה ימים. עכשיו אני נזכר! לא אפשר להתקרב אליך מהסירחון. איזה ריח היה לזה? כמו שילוב של כל מיני ירקות רקובים. כאילו מישהו ניסה לבשל משהו ולא כל כך הצליח. שימי! היה לזה ריח חמוץ עם קצת מתיקות ונגיעות של ניחוח של עדשים מקולקלות וקצת בצל רקוב. יש מצב. כן, זה אני! זה אני! רגע, אתה נפלת לתוך זה? אוי, סליחה, אני מה זה מצטער, זה לא היה בכוונה. שימי, אנחנו צריכים לדעת מה קרה בדיוק, אין לנו זמן. טוב, בסדר, אני אספר לכם. תראו, הכל התחיל בזה שברזלית אמרה לי שהגיעו תלונות על זה שהתבשילים שלי לא טעימים. נשמע הגיוני. סליחה? אז אני החלטתי שהפעם אני הולך לקחת את עצמי בידיים. אמרתי לעצמי, שימי, מה? שימי, מה? שימי, מה אתה רוצה? תיקח את עצמך בידיים. בסדר, אז החלטתי שאני הולך להכין מתכון שיעיף לכולם את החייך לעולמות העליונים. מצאתי מתכון של עדשים שחורות, עם בצל מקורמל, ועם שום, ועם עירית, ועם כל מיני דברים טובים. מה מעניין? כן, והחלטתי גם שהפעם אני מכין אותו בעצמי לבד בבית, לפני שאני מביא אותו לחוג, כמו שדוד שלי תמיד היה אומר, קשה באימונים, קל בקרב. וואלה. שלום ילדים, אנחנו ממשיכים עם הסיפה של פרק ג' משנה ב'. אנחנו מדברים גם פה על הנזק של בור. אבל לא כתוב בור במשנה. כמו שהסברנו, בור זה אחד מאבות נזיקים. כל מכשול שהונח ברשות הרבים ויכול לגרום לנזק, נחשב לתולדה של בור. מהו המקרה הראשון? המצניע את הקוץ ואת הזכוכית. מה זה אומר מצניע? איזו מילה הפועל מצניע מזכיר לכם? צניעות, אבל מה הקשר לקוץ וזכוכית? המילה צניעות היא מילה נרדפת למילה הסתרה. דבר מוצנע, הכוונה דבר מוסתר. כאשר מישהו מתלבש בצניעות, זה אומר שהוא מסתיר את מה שצריך להיות מוסתר, את מה שצריך להיות מוצנע. המקרה שלנו מדבר על אדם שהצניע, כלומר, שהסתיר זכוכית וקוצים ברשות הרבים. ואדם אחר עבר שם וניזוק מהם. למה שאדם יעשה דבר מוזר כזה? בזמן המשנה, כל הנושא של פינוי אשפה מהבתים לא היה כל כך מסודר. ואנשים היו לוקחים אשפה כמו זכוכיות, כמו קוצים, ומחביאים אותם בכל מיני מקומות. אוקיי, אז מה קרה עם התבשיל הזה? אחרי שסיימתי את כל ההכנות, היה כתוב לשים את הסיר לשעתיים וחצי על האש. אז זה מה שעשיתי, על אש קטנה. ואמרתי לעצמי שבינתיים אני אכין מקרמה לאחיינית שלי רותי, אתם מכירים אותה? כמו אש, אש על הפנים. היא בת 3 חודשים, והיא לא יודעת להגיד עדיין כלום, אבל המילה הראשונה שהיא תגיד כשהיא תהיה גדולה יהיה מקרמה. זה בא ושורף אותי מבפנים, זה כמו אש על הפנים. בכל מקרה, כשאני הרמתי את הראש, גיליתי שעברו 4 שעות. איזה... וגם שהכנסתי מלח במקום סוכר. כמו אש, אש על הפנים. ושורף אותי בפנים, זה כמו אש על הפנים. קטסטרופה. אז בעצם בזמן המשנה החביאו את האספה ברחוב? זה לא נשמע כמו דרך כל כך טובה להיפטר מהזבל. נכון. התלמוד הירושלמי מספר שחסידים הראשונים היו דואגים לא רק להצניע, אלא לקבור עמוק את כל ההשפעה שלהם באדמה. זה כבר נשמע יותר בטוח. אבל המשנה שלנו מדברת על אדם שלא יחביא את ההשפעה שלו כמו שצריך. כמו קוצים, זכוכית, ואדם אחר עבר וניזוק בהם. ואז מה הדין? חייב ונזקן. נכון, כיוון שהוא פעל בדרך לא אחראית.
והוא לא דאג באמת להטמין היטב את ההשפעה שלו, והיא גרמה לנזק, הוא אחראי וחייב בנזק. רגע, ואם זרקתי משהו לפח ומישהו מסיבה כלשהי הכניס את היד ונפצע, מה, אני אחראי לזה? וואו, שאלה טובה. בימינו, ההשפעה זה מקום מסודר, פחי ההשפעה זה מקום שבו אמורים לזרוק השפעה, והעירייה אמורה לאסוף את ההשפעה. לכן, מי שזורק בתוך פח השפעה, גם אם אדם אחר ניזוק, הוא לא חייב. אבל אם אדם, למשל, ישים חפץ בולט החוצה מההשפעה, או ליד הפח ומישהו ינזק, יכול להיות שבמקרה כזה הוא באמת יהיה חייב. אז אני מבין שהביצה ששקעתי בה הייתה תבשיל אדומות שניסית להכין? תבשיל עדשים שחורות. מה? מה? תבשיל של עדשים שחורות עם בטטה מעודה, עם בצל מקורמל, עם נגיעות של שום ושל עירית. למרות שאני לא בטוח שזה היה עירית, יכול להיות שזה בכלל היה אספרגוס. שימי, אז איך התבשיל הזה הגיע מחוץ למתנ"ס? טוב ששאלת. אני לא רציתי לאכזב את ברזילי, זה היה לי מאוד מאוד חשוב להשאיר עליה רושם טוב. אז אני אמרתי לעצמי, שימי, מה? שימי, מה? שימי, מה? אתה צריך לתקן את הרושם שעשית, כן? אז אני קודם כל לקחתי את התבשיל ופשוט לקחתי אותו החוצה. אמרתי לעצמי, אני אטמין אותו בחוץ בגינה, ככה אני גם אעשה קומפוסט על הדרך, ואף אחד לא ידע. כמעט אף אחד. בדיוק. אתה יודע, אנשים עוברים שם. עכשיו, כשאתה אומר את זה, זה נשמע לי הגיוני. איפה יש טישו? ומה המקרה הבא? לא גודר את גדרו בקוצים. כאן מדובר על אדם ששם קוצים מסביב לשטח שלו, כמו גדר, ואדם אחר ניזוק בהם. מה הדין? חייב בנזקן. אני לא מבין. בדיוק בשביל זה הוא שם את הקוצים, שלא יטפסו על הגדר. למה הוא חייב על זה? אתה שואל מצוין. באמת, אם הקוצים היו בדיוק על הגבול של השטח שלו, הוא יהיה פטור. אבל אם הקוצים בלטו לתוך רשות הרבים, אז אם מישהו נפצע, בעל הקוצים יהיה חייב. כי זה כמו בור, שהריחוש שלו מזיק ברשות הרבים. נפלא. מהו המקרה הבא? וגדר שנפלה לרשות הרבים. כאן מדובר על מקרה של גדר שנפלה לרשות הרבים. אדם אחד עבר שם, נתקל באבנים וניזוק בהם. גם כאן בעל הגדר חייב. למה הוא חייב לשלם? איך הוא יכול היה לדעת שהגדר תיפול? שאלה מצוינת. במקרה הזה, הנזק שנוצר לא נוצר בכוונה, הרי בעל הגדר ממש לא רוצה שהגדר שלו תיפול לרשות הרבים. זה כמו מה שלמדנו במשנה הקודמת, על הקל שנשבר ברחוב בטעות.
בדיוק. ושם למדנו שבעל המכשול חייב רק אם הוא מתכוון לזכות במכשול, לזכות באבנים. לעומת זאת, אם הוא הפקיר את המכשול, הוא פטור. נכון מאוד. במקרה שלנו, בעל הגדר מעוניין באבנים, שהרי הוא מעוניין לבנות את הגדר מחדש. וגם היה לו מספיק זמן לפנות את ההריסות, והוא לא עשה את זה, ולכן הוא חייב. נכון מאוד. כפי שהסברנו, התורה רוצה לדאוג שאנשים לא יניחו כל מיני מכשולים ברחוב. לכן, אם אדם שם מכשול בכוונה, או אפילו אם הוא הניח מכשול בטעות, אבל הוא מעוניין בשברים של החרס, באבנים שנפלו, והוא גם לא פינה אותם במהירות המתאימה, במקרה כזה הוא יהיה חייב. הלו, שלום. אני מדבר עם גברת ברזלית. שלום, מדבר יהודה. יהודה יגודה, מחברת תצלול אל העתיד. חברה מספר 1 בארץ לצלילה מתקדמת. יש לנו להציע לך חוג משהו לא נורמלי, בול למתנ"ס שלך. חוג צלילה יחיד ומיוחד במינו. מי צריך היום ים? תגידי לי, מה אנחנו בשנות ה-90 זה פסה? ים זה פסה, מים זה פסה. היום לא צריך מים בשביל לצלול. כל מה שצריך זה תעוזה ודמיון. וזה מה שאנחנו מציעים לך פה. יש לנו חוג יוצא מן הכלל, חוג צלילה בלי בלוני חמצן, בלי מים ובלי צוללות. משהו... אז לא הזמן למצוא איזה חוג אטרקטיבי שישאיר אותו בתמונה? תקשיבי לי טוב, זו הזדמנות שלך. בגלל התקופה הזאת של הקיץ והאביב והחגים והחורף, אנחנו עכשיו עושים מבצע מיוחד. תקשיבי, אנחנו חזקים מאוד באזור הצפון, הדרום והמרכז, אנחנו רוצים עכשיו להתרחב למזרח ומערב. כן. אז קבענו, אני יכול לבוא אליך עכשיו. כן, עכשיו. תודה. ביי ביי. בוא תסביר לנו מה קורה במשנה. במקרה הראשון, של המצניע את הכוס ואת הזכוכית, מדובר על מישהו שהטמין אשפה ברחוב בצורה לא טובה. אתם בטח שואלים את עצמכם למה שהוא יעשה את זה וזה, ככה זה היה בזמן המשנה. במקרה השני... זה בסדר, זה המקרה הראשון וזה שימי. תכתוב. יש! יאללה, בואו נביא את הקוד הזה לברזלית. אין לנו, אחי, אנחנו נוציא את המתנ"ס הזה, לא משנה עוז ולא אף אחד אחר. יאללה. אם לא נתעלף לפני זה מרעב... את לא יודעת מה מחכה לך. ברזלית. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונגרס